אני עכשיו חושב שהדברים שהכנתי יהיו ידועים לרוב האנשים כאן, ובכל זאת אני אתמקד יותר בצד העובדתי, התיאורי, המצב הקטסטרופלי שהגענו אליו ביחס לעזה, וזה יוביל אותי לדחיפות של המסרים אולי שהמחנה הפוליטי שלנו, אני חושב, צריך לעמוד עליהם בזמן הזה, בייחוד כשאנחנו בפתחה של שנת בחירות, וכבר אנחנו רואים איך סדר היום הפוליטי נחטף לטובת ההבלים הרגילים של הקמפיינים. אז אני קודם כל אתחיל במה שאני יודע על עזה כרגע והדברים שצריכים להדאיג אותנו, לדעתי. אנחנו מדברים כרגע לא על רעב אלא על הרעבה. אני חושב שצריך להבחין, להגיד את זה, להפסיק להשתמש במילה רעב ולהשתמש במילה הרעבה. יש על פי נתוני האו"ם 576 אלף איש בעזה שמוגדרים על סף גוויעה ברעב, הם אומרים starvation, שזה רבע מהאוכלוסייה. נכון לעכשיו אנחנו יודעים, בדיווח האחרון, אני חושב שהוא כבר לא הכי מעודכן, על 27 עזתים שמתו מתת תזונה, חלק גדול ילדים ותינוקות, עשרות אלפי נשים שלא מסוגלות להניק בגלל הרעב. אנחנו יודעים שהמזון נמצא, הוא נמצא מעבר למעברים כי ישראל לא מכניסה אותו. ישראל מכניסה כרגע בממוצע 96 משאיות ביום, שזה פחות מ-20% ממה שנכנס לפני כן. העזתים אוכלים עשבים, הם אוכלים מזון לחיות. ישראל סגרה את מעברי ארז, קרני וסופה שבצפון ופותחת רק את כרם שלום שבדרום, בעוד שכמו שידוע הרעב הכבד הוא בצפון וקשה להגיע קרקעית מהדרום אל הצפון, מה שגוזר בעצם את הגבייה ברעב הזאת על תושבי הצפון. אם ישראל הייתה פותחת את המעברים הצפוניים, התמונה הייתה נראית אחרת. יש מזון בחוץ, יש משאיות בחוץ. ההסברה הישראלית עושה ימים כלילות כדי להפיל את העניין הזה של הרעב על החמאס, כביכול הוא חוטף את המשאיות, גונב את המזון מהתושבים. היו כמה אירועים כאלה, אבל זה באמת בקנה מידה אחר לגמרי ממה שמדובר כשמדובר על המניעה של הכניסה של המזון, מכיוון שכמו שאמרנו, יותר מ-80% מהכמות של המזון שהייתה אמורה להיכנס, נבלמת בכלל בשערים. כמו שאנחנו יודעים, יש גם ישראלים שמפגינים, והצבא והמשטרה די נותנים להם לשבש את הכניסה של המשאיות. עוד דבר שאולי פחות ידוע זה שישראל סרבה, מה זה סרבה? מנעה מארגוני הסיוע לרכוש מזון בשטחה. זאת אומרת, המזון שנכנס לעזה עכשיו, מבחינה לוגיסטית זה הרבה יותר מסובך, או שמטיסים אותו או שהוא דרך אוניות. האפשרות הברורה והפשוטה לקנות את המזון בישראל ולהכניס אותו, ישראל מונעת אותו פשוט מנקמנות. כל מי שמתעניין, כל מי שמתעסק בזה, כל הארגונים הבינלאומיים, מגדירים את המצב הזה כקטסטרופה חסרת תקדים. אני חושב שעל הרקע הזה צריך לדרוש כמובן הפסקת אש, אבל גם צריך לחשוב קצת קדימה. אני בדעה שצריך להפסיק את המלחמה. המלחמה הזאת כבר לא הולכת לשום מקום שמועיל לתושבי ישראל. אין לממשלה ואין לצה"ל שום חזון של מה שיהיה אחרי. בעצם אני חושב שמושכים אותנו באף, תוך כדי הפצצה תעמולתית מסיבית כל הזמן של ביחד ננצח, ביחד ננצח, ואף אחד לא מסביר מה זה הניצחון הזה. אבל בשטח כמובן יש כבר מהלכים שהולכים לקבוע איך שהשליטה בעזה תיראה לשנים קדימה, בלי שהיה לזה שום דיון ציבורי. אז כבר אנחנו יודעים שמכינים את רצועת הביטחון, הגילוח של קילומטר מהגבול לאורך כל הרצועה. מדובר על 16% משטח הרצועה, זה שטח עצום במקום כל כך צפוף. זה אומר שהשטח הזה יהיה חסום לחלוטין לעזתים, זה אומר שהצפיפות תגבר עוד יותר. כביכול זה אמור להגן על יישובי העוטף, אבל כמו שאנחנו יודעים, הדברים האלה לא עובדים ככה. בעצם הרצועה הזאת הופכת להיות מוקד שמושך, כמו שקרה בלבנון, פעילות טרור משל עצמה. אנחנו הולכים לראות, כל המומחים כנראה צודקים בעניין הזה, התגבשות של נוהל של פלישות יומיומיות או שבועיות לשכונות, שיתחילו להיות משוקמות למחנות הפליטים. מה שאנחנו רואים כרגע בגדה, בג'נין ובנור א-שמס, אנחנו נראה את זה בעזה, וזה יהיה מודל השליטה. ובמקביל אפשר גם לצפות שיהיו כיסי האחזות, תנועת השיבה לעזה, שמתודלקת על ידי תנועת נחלה, על ידי דניאלה וייס, ואני מזכיר לכם את הכנס שהיה בבנייני האומה לפני חודשיים, 26 חברי קואליציה, 26 חברי קואליציה, זה חמישית מהכנסת, מתוכם 11 שרים, היו בכנס שקרא בגלוי לחזור לעזה.
זה לא תופעה שולית, זה לא תופעה הזויה, מי שחושב שזה ככה, עלול להתבדות. אני חושב שכולנו צריכים להיערך לזה, שזה לגמרי באג'נדה הממשלה הזאת, זה הולך לקרות בצורה, כמובן, חצי מחתרתית, חצי בקריצה, לא באישור, אבל אנחנו יודעים איך הדברים האלה מנורמלים, ראינו איך זה קרה בגדה המערבית אחרי ששת הימים. אין שום דיון ציבורי בעצם בישראל כרגע על היום שאחרי, אין שום דיון על העתיד של החברה האזרחית שם, כל הדיון הוא דרך הכוונות, השליטה הצבאית, מה נעשה בנוגע לחמאס, כאילו אנחנו נכנסים לשם ככוח כובש, וכל העניין הזה של השליטה האזרחית מושם בסוגריים. כולם יודעים כמובן מה היו התוצאות הבינלאומיות של זה, ישראל כרגע מול האג, מול הקהילה הבינלאומית, אני לא מדבר על זה, אני מדבר כרגע על מה שיקרה קרוב אלינו, קרוב לפתחנו, הדבר הזה לא יחסל, להפך, הוא רק יעמיק את האיבה, וגם אני רוצה להגיד שאנחנו צריכים, אמנם הרבה אנשים פה בקהל מוטרדים מאוד מהאספקטים המוסריים, אבל כשאנחנו פונים לציבור הרחב בישראל, כמו שאנחנו יודעים, הטיעונים המוסריים מאבדים את כוחם, בייחוד אחרי הטראומה של 7 באוקטובר, ואין אוזן קשבת, גם בקהל שלכאורה היה הקהל הליברלי, אין אוזן קשבת לדבר על המצוקה של העזתים. אני חושב שצריך להדגיש גם את קריאת המציאות המפוכחת ואת הטיעונים הפרגמטיים שהשמאל הרדיקלי, כמו שאנחנו קוראים לעצמנו, שותף להם, ולהגיד שזה הולך יד ביד עם הטיעונים המוסריים. עכשיו, אני אזכיר שני דברים שמתחדדים יותר ויותר בימים האחרונים. העמדה של השמאל הרדיקלי, אנשים כמוני ואחרים, בתחילת המלחמה הייתה שאי אפשר למוטט את החמאס. הסיסמה הזאת למוטט את החמאס הייתה סיסמה תעמולה, זריעת חול בעיניים, באופן מובהק, על מנת שלא לדבר מה יהיה ביום שאחרי. אני אצטט לכם הערכת מודיעין מהשבוע האחרון, הערכה היא שהחמאס ימשיך בלוחמת טרור במשך שנים, זה ציטוט. מודיעין אמריקאי מעריך תהיה לוחמת טרור של חמאס במשך שנים. הדבר הזה לא בא במפתיע, כשיש מאות קילומטרים של מנהרות בעזה, כשיש תשתית שבכלל צה"ל לא יכול להיכנס אליה, הוא לא רוצה להיכנס אליה, אי אפשר יהיה למוטט את החמאס בתור כוח צבאי. אפשר כמובן יהיה לרסק את כל החברה האזרחית וגם את כל התשתית שתמכה בחמאס, אבל החמאס לא יעלה מהשטח. לגבי ההרתעה, היה כנס של ה-INSS השבוע, נדב ארגמן, ראש השב"כ לשעבר, ציטוט ממנו, החמאס אף פעם לא היה מורתע ולא יהיה מורתע. ציטוט מאנשי המיינסטרים, הממסד הביטחוני הישראלי, אומר בעצם דברים שכשאנחנו אומרים אותם, בזים לנו. אנחנו אומרים לנו שאנחנו תבוסתנים, אבל בעצם כל התפיסה של השמאל הרדיקלי מבוססת על קריאת מציאות הרבה יותר מפוקחת, שאי אפשר להכניע את האויב הזה בדרך כוחנית ושצריך לחשוב על דרכים חלופיות. המסרים האלה קשה מאוד להעביר אותם היום בתקשורת, כי הכל נצבע בצבעים תעמולתיים, זה או שאתה לנו או שאתה לצרינו, אם אתה אומר מסר כזה, אתה לכאורה לא תומך במאבק הלאומי, ובעצם הנחיצות של המסר הזה היא נחיצות ריאליסטית, להגיד מה אפשרי מבחינת הפרמטרים של השליטה בעזה, מה לא אפשרי, מה אפשרי מבחינת הקווים האדומים שהקהילה הבינלאומית וארצות הברית הציבו לנו, מבחינת ההליכים בהאג, על זה ידברו כאן בהמשך, מה אפשרי מבחינת היכולת הנשיאה בעול של העורף הישראלי, תכף אני מדבר על זה גם בהקשר של הצפון, יש מגבלות על הכוח, יש מגבלות על הכוח ויש מגבלות על כוח העמידה, ואלה לא נכנסים לדיון הציבורי בישראל, לא נכנסים, כאילו כולנו סופרמנים, כולנו סופר חזקים, למרות שכבר מדובר על חברה שהיא בטראומה, עם אלפי נפגעים, היה איזו ידיעה לפני כמה שבועות שהולכים להיות 12,000 נכי צה"ל, 12,000 נכי צה"ל בגלל המלחמה הזאת, הולכת להיות פה טראומה מתגלגלת לאורך, אין לדעת מתי, אין לזה סוף, והדברים האלה לא נמצאים בדיון הציבורי, וכשאנחנו מגיעים לשם, אנחנו צריכים לשים את זה במרכז, לשים את זה במרכז, גם עם גם עם צפייה לקראת הבחירות המתקרבות, זאת אומרת לדרוש מהנציגים של מפלגות המרכז-שמאל, שידברו באופן ברור מה האופק המדיני של המלחמה הזאת, איך זה הולך להסתיים. ולהדגיש את העניין הזה שבעצם אין לנו יכולת לעמוד במלחמה הזאת לאורך זמן. לכל זה כמובן צריך להוסיף את הזירה הצפונית, ואני חושב שאני אדבר רק עליה
ואני אסיים. אם חס וחלילה תיפתח מלחמה בצפון מול החיזבאללה, כל מה שראינו בדרום, כמו שיודעים, יהפוך להיות משחק ילדים, כי היכולות של החיזבאללה, גם מבחינת הדיוק, גם מבחינת כמות החימוש, גם מבחינת המימון האיראני, גם מבחינת היתרון הטופוגרפי שיש לו על הגליל, אין מה להשוות בכלל. אני לא מצליח להעלות על דעת, אני לא מצליח להבין בכלל איך זה אופציה, איך הצבא ואיך ההנהגה מדברים על מלחמה בצפון כאופציה, שאני רואה אותה, זו אופציה שפשוט תשבור את העורף הישראלי לחלוטין. כבר עכשיו אתם יודעים, יישובים ריקים, יישובים שלמים עומדים ריקים בצפון, אין עוד מלחמה וכבר עשרות אלפי אנשים נעקרו מבתיהם. ברגע שהחיזבאללה ייכנס למערכה, זה סיפור אחר לגמרי. שוב, זה לא נושא לדיון לכאורה. אפילו, אני לא רואה, אפילו בנציגים של מפלגות המרכז, מה שנקרא המרכז, שמאל כבר לא קיים כמעט בכנסת, לא אומרים שזה לא אופציה, צריך לעשות הכל כדי למנוע את זה. ועל מנת למנוע את זה צריך להגיד את המילה האסורה, הסדר מדיני, צריך לקבל הסדר מדיני, צריך לבקש מעורבות בינלאומית, ערבויות בינלאומיות, זה לא בושה. ישראל צריכה להגיד שהיא רוצה, מתחננת, שהאו"ם ייכנס, איזושהי קונסטלציה של מדינות שיש להן אינטרס, כמו טורקיה, לגבי עזה, כמו צרפת לגבי לבנון, ייתנו את הגב שלהם, ייתנו את הערבות שלהם שההסכמים האלה, לפחות הסכמים של הפסקת אש, שיכולים אחר כך להתגבש להסכמי ביניים ארוכים יותר, שההסכמים האלה יעמדו ואף אחד לא יפר אותם, ואם יפרו אותם אז יהיו סנקציות. הדברים האלה הם לא בשמיים, כן? מדינות בסכסוך עושים את זה, זה לא חלק מהשיח הישראלי, זה לא חלק מהשיח הציבורי. אם יש לנו תפקיד זה להעלות את זה. זאת אומרת, זה לא מספיק להגיד הפסקת אש, שזה המוטו של הכנס הזה, כמו שהבנתי, של היום הזה. אנחנו צריכים להגיד מה הולך להיות אחרי הפסקת האש הזה, וצריך להגיד באופן ברור, הסדרים מדיניים. הסדרים מדיניים זה לא שלום, אף אחד לא מציע שלום עם החמאס או עם חיזבאללה, זה פשוט הסדרים של אילו חמאס, שלכל צד יש מה להרוויח מהם ומה להפסיד מהפרתם. כן? אז יש כל מיני דברים שישראל צריכה להכיר בהם, אנחנו צריכים להגיד את זה מפורש. אנחנו מכירים בזה שללבנון יש ריבונות טריטוריאלית, וצה"ל יצטרך להפסיק לשלוח מטוסים מהלבנון. דבר שהוא לכאורה היום מובן מאליו, שאנחנו עושים שם מגיחות צילום, מגיחות תקיפה מדי יום ביומו. לא, אי אפשר לעשות את זה כשיש מדינה ריבונית שם. והחיזבאללה יצטרך להתחייב על דברים דומים. אז הדברים האלה, זה באחריותנו להכניס את זה לשיח. זה לא רק מספיק להגיד, לעזור לעזתים הרעבים, אלא צריך להגיד גם איך אנחנו מבטיחים את הביטחון ההדדי, כדי שתהיה אוזן קשבת אצל קהלים רחבים יותר.